מה, להתקל בדולפין ענק חרמן או בפיל ענק חרמן, כולנו יודעים איך זה יסתיים עם שניהם. שאלה פילוסופית. פילוסופי, אחי. אני בעד בדולפין ענק חרמן. גם אני, גם אני. כן. כי לפחות מישהו ייהנה מזה. וגם הפיל ייהנה מזה. אה, לא. פילים לא נהנים מסקס. דולפין נהנה. דולפין, כן. לפחות שמישהו ייהנה מזה. וגם הם טרולים, הם טרולים גדולים, דולפינים, אתה יודע את זה? הם כבר היום, הם מתחרמנים על כל מיני בחורות, הם אומרים, עכשיו הוא דולפין, מה תגיד לו? פאק אוף. לא. זה מצחיק. אבל שגברים מטרידים, זה לא מצחיק. אתה מבין? אני מבקש, זה כבר לא מצחיק. פעם זה היה מצחיק. לא, גם פעם, אני לא יודע כמה זה היה מצחיק, אבל היום זה בטוח לא מצחיק. את בסדר? אז אני הולך על דולפין ענק חרמן, פיל ענק חרמן זה... No deal, אחי. אני מסכים, אני מסכים. No deal בכלל. דולפין. בסוף כולם ימות, אבל בסדר.